שלום לכל הצופים בבית, אנחנו שוב יוצאים מן השורה. תוכנית הגרפולוגיה של ערוץ הידברות. אנחנו כאן ננתח כתבי יד, נמצאות איתנו כאן האורחות שלנו, אריאלה לוי, מטפלת רגשית באומנות. שלום. ודוקטור ורדה בני לוי, דוקטור לנטרופתיה. שלום. ביחד עם אריאלה ודוקטור לוי, אנו ננתח כתבי יד, וגם נשתף אתכם המאזינים בפקסים שאתם תשלחו, מי שרוצה לשלוח, הפקס מופיע כאן על הצג הזה, פקס 15 שורות, דף חלק, חתימה בסוף, את כדורי, עם מספר הטלפון שלכם, ואנו נחזור אליכם. אריאלה מטפלת באומנות, מה זה טיפול באומנות? טיפול באומנות זה טיפול רגשי, טיפול תומך, והוא נעשה על ידי אמצעות אומנות. ילדים מופנים בדרך כלל הטיפול הזה, ילדים שקשה להם יותר ממקום של ורבליות, והם לא יכולים להביע את עצמם, הרבה יותר קל להם להביע את ההרגשות, את התחושות, את הפחדים, במשהו חיצוני להם. והאומנות נכנסת כאן כאובייקט חיצוני שבעצם משקף את הנפש פנימה. משחרר את החרדות, משחרר את האנרגיות, מה מטרת הציור? המטרה של הציור זה קודם כל לבטא את מה שמתרחש בנפש של המטופל, ולאחר מכן אנחנו עושים עבודה משותפת כדי לשחרר את המקומות האלה ולהגיע למקום מתוקן. איזה טיפ את יכולה לתת להורים לצייר עם הילדים בבית? עבודה ביחד עם ההורים היא תמיד עבודה טובה, אבל היא צריכה להיות עבודה ממקום לא שיפוטי, ממקום מקבל וממקום חיובי. לעבוד ביחד מתוך הנאה. לעבוד ביחד מתוך הנאה. דוקטור, את מסכימה על זה? מעולה. מעולה. מה יותר יפה מעבודה ביחד בין הורים וילדים? בהחלט. יש איזה מקרה מסוים שהבאת לנו היום? כן, אני הבאתי כתב יד וציור של ילדה בתשע. זאת היא בעצם מטופלת שלך. כן. או, כתב מאוד מעניין. כשאנחנו מסתכלים כאן על כתב היד הזה, קודם כל הדבר שמאוד בולט כאן בכתב היד, הייתי מחלק אותו לשניים. אם אני לוקח עכשיו את הדף ואני פשוט רוצה את הדף בצורה כזאת, אני יכול לראות שכאן השורות הן עלייה קלה, ובחלק השני אני יכול לראות ממש שורות עם עלייה מאוד רצינית. זאת אומרת שמשהו, משהו, קורה עם הילדה הזאת בתקופה האחרונה. בתקופה האחרונה, תקופה של כמה חודשים, משהו קורה איתה. אם אני מסתכל כאן על הציור של הילדה, הדבר הדומיננטי שמופיע לי כאן בציור של הילדה, אני יכול לראות שהחלק העליון של הציור ריק. הילדה בחרה לצייר את הציור מהחלק האמצעי למטה. כאשר השמש נמצאת במרכז, ובדרך כלל השמש מסמלת את האימא, בשני הצדדים ישנם עננים, שעננים בדרך כלל מסמלים חרדה. אני רואה כאן על הילדה המציירת, יש לנו כאן לאה, טלי, שרה, אימא ואבא. איפה בדיוק נמצאת הילדה שציירה את הציור? ילדה השנייה, שם טלי. בשם טלי, זאת הילדה שציירה את הציור. אני רואה כאן הרבה הרבה מחיקות על לאה. את היית עדה בזמן הציור? כן, אני ישבתי לידה כשהיא ציירה. אני חייבת לציין שלקח לה יותר מ-45 דקות לצייר את הציור הזה. הדמות הראשונה שהיא פתחה בה זה באמת הדמות של אחותה הצמודה אליה, גדולה ממנה בשנה וחצי, משהו כזה. והיא גילתה קושי מאוד מאוד גדול כשהיא ציירה אותה. היא מחקה אותה מספר פעמים. על פי מספר המחיקות ועל פי הצורה שבה היא ציירה את אחותה, שהרגליים גם, יש משהו מאוד מאוד דומיננטי ברגליים, גם בציור עצמו, גם בחגורה, גם בריבוע הזה, למרות שהוא מופיע אצל כולם, סוג מסוים של קערה, ייתכן מאוד שיש איזה משהו מאוד מאוד איטי אצל הילדה. היא מבטאת את עצמה בצורה מאוד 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 איטית, וגם היא באיזשהו מקום, המחיקות האלה מעידות על בעיות שיש לי עם אותה אחות. כשאני מסתכל על כתב היד שלה, אני יכול לראות שהקו מאוד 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 עדין, הקו נעשה בצורה חלשה מאוד, זאת אומרת שלילדה הזאת ישנם קשיים בתפקוד יומי. קשיים בתפקוד יומי ביחד עם דימוי עצמי מאוד נמוך, כאשר כל האזור העליון של הדף נמצא לי בבעיה. מה שאני מזהה כאן, איטיות, אני מזהה כאן בעיות להתבטאות, ואני מזהה כאן גם בעיות באינטלקטואל, בחשיבה שלה בתור אינטלקטואל, לא באינטליגנציה. מאיזה סיבה הם הגיעו אלייך? זו ילדה שיש לה דיסלקציה. יש לה ביטחון עצמי מאוד מאוד נמוך, דימוי העצמי שלה מאוד מאוד נמוך. היא בשנה האחרונה סובלת הרבה מפחדים, חשש להיות לבד, חשש להסתובב במקומות... יש פה גם הרטבות יכול להיות? במקומות גדולים. בזמן האחרון, כן.
זאת אומרת, המצב יתדרדר עד כדי הרטבה בלילה. דוקטור ורדה, יש לך איזה פתרון להרטבות בלילה? יש לי פתרון להרטבות בלילה, אבל מכיוון ששמענו את הרקע, שזה למעשה סוף הדרך, סוף הדרך, אבל זה מה שעכשיו היא חובה, הייתי ממליצה להשתמש בשיטה שקוראים לה Emotional Freedom Technique. בעברית קוראים לזה שחרור רגשי, EFT. השיטה הזאת היא משחררת מכלל רגשות נגטיביות שאדם מרגיש בתוכו וחווה אותם ומרזיק אותם. זה יעזור לה בהרבה תחומים. מה המטרה של השיטה? מה מטרת השיטה? כן. מטרת השיטה היא האמונה ש... מחסומים רגשיים, מחסומים אפילו שבשלב מסוים מגיעים לרובד הפיזי, בגלל שהיא חובה משהו רגשי, זה עובר לפיזי, שאצלה זה כבר עבר, מבחינת הרטבה. נמצאים לנו בגוף, אנחנו מנסים לשחרר אותם. ברגע שאנחנו משחררים אותם, אנחנו משחררים את הזיכרונות שגרמו להם להצטברות האנרגטית, ואז הבן אדם מקבל איזה הערה או הזכרה, חוויתי XYZ בגלל מה שהיה, כשהייתי בת 5, בת שנתיים, או מה שראיתי בבית, מי יודע מה. כל פנימי מגלה את זה למטופל, וממיס את זה. וזה פשוט נעלם, והבן אדם מרגיש שחרור רגשי. זאת אומרת באיזשהו מקום, כאילו אני מהלך בחדר שהוא מלא ארונות, ואינני יכול ללכת בחופשיות, התנועה שלי מאוד כבדה, בעצם יבוא איזשהו סבל, יוציא את הארונות החוצה, ובאיזשהו מקום אני ארגיש שחרור רגשי. הסבל הוא אני. אנחנו רק עוזרים למטופל לרפות עצמו. אנחנו בסך הכל שליחים. בעזרת מה אתם מטפלים? אוקיי, אז בעזרת תפיחה מסוימת, הסבל יגלה לעצמו את הסיבה שהארון זה וזה מפרים לו בדרכו, ואז הוא פשוט, בגלל שהוא גילה את זה לעצמו, הארון הזה ייעלם. מה זה תפיחה? את הארון הזה הוא עשה יותר גדול ממה שהוא למעשה. מה שקורה לסמים, כולנו עוברים את חוויות בחיים. למה אתה חוויה אחת משפיעה לך יותר מאשר למישהו אחר? זה כבר סיפור אחר. אבל העובדה שהחוויה אצלך התעצמה ונעשתה גדולה ועכשיו גורמת לך למכשול בחיים, היא מנטרלת אותך, אותה אנחנו צריכים לנטרל ולהמיס אותה. עם הילדה הזאת יש בעיות בפרופורציה? פרופורציות מבחינת מה? פרופורציות איך שהיא תופסת את הדברים? לא, סליחה, אני חושב שלא הבנת אותי. זה לא שהבעיה היא שאצלך, שהיית לבד בלילה בחושך, לא הפריע לך. למישהי אחרת להיות בלילה בחושך כן מפריע לה. זה לא עניין של פרופורציה. אני מבין שזה מאוד אינדיבידואלי לכל מאוד אדם. אינדיבידואלי. מאוד אינדיבידואלי לכל מאוד אדם. אינדיבידואלי. אבל כשאנחנו מדברים על הילדה הזאת בעצם באיזשהו מקום שהיא סובלת מקשיי למידה, היא סובלת מדיסקלקציה, היא סובלת מהרטבות. דיברתי על הנושא הזה של לחיצות, דיברת על הנושא הזה של תפיחות. מה בדיוק השיטה הזאת של התפיחה? מגיע אלייך ילדה כזאת, איך את מטפלת בה? אני מראה לה את השיטה. כן. היא מתחילה, אני אראה לכם את השיטה, היא מתחילה מנקודות מסוימות שזה, קוראים לזה קראטי צ'אפ פה, או מתחת לעצם פה. הנקודות האלה הן נקודות שפותחות את כוח הרצון. הרצון הוא כאילו הצינור לקשר עם בורא עולם, לקבל את כוחי האמיתי. ברגע שהיא מתחילה לסובב את היד פה, לתת קצת תפיחה, כמובן שהיא נוגעת בעצמה, זה הכל תלוי באם, אם האם רוצה לטפל בבת שלה, או היא רוצה שאני גם. והילדה מספרת לנו, ברגע שהיא חובה, הרטבה, ברגע שהיא חובה את הבעיות למידה, מה שהיא חובה, מה הרגשות שקורות לה. אנחנו לוקחים את הרגשות האלה, עם האמרות שלה, וזה חייב להגיע ממנה דרך אגב בשלב הראשוני, כי מבחינה אנרגטית היא זאת שחובה את זה. מה זאת אומרת להגיע ממנה? אני אתן לך דוגמה. יש בעיה מסוימת, קרה משהו, המקרה הזה גרם לרגשות שליליים. אם זה חרדה, אם זה דימוי עצמי נמוך, אם זה תסכול, אם זה אי רצון לחיות יותר, את זה אני לא יודעת. אני יודעת שיש נקודות שמשחררות את זה, או ששם האנרגיה הזאת היא נאגרת. אבל מה בדיוק הילד חווה? אני לא יודעת. אולי האינטואציה תאמר לי, אבל אני לא ייגש אף פעם ויגיד. מה שאני עושה, אני אומרת לילד, קורה לך מקרה הרטבה. איך את מרגישה? היא תגיד לי את הרגשות שלה. לפי הרגשות שלה, זאת... מי זה היא? הילדה. היא תגיד לי, אני מרגישה מתוסכלת, אני מרגישה שמחה, לא אכפת לי. מה שהיא תגיד לי, אני הולכת עם הרגש שלה. הרגש שלה, המילים שלה, האנרגיה שלה, תוביל אותה לאמת. תוביל אותה אם זה הגיע, מאיזה מקום זה הגיע. לדוגמה, ילד שניסיתי לעזור לו תקופה,
ואחד המחסומים הכי גדולים היו שהוא לא דיבר את השפה שאני דיברתי איתה, לא יכולנו לתקשר באותה שפה. אז אחיו בא לתרגם לו. ושהייתי שואלת אותו, מה אתה חווה? הוא היה מנסה להגיד לי, ואחיו מתרגם. ואחיו היה באמצע התרגום, אומר לו, לא, לא, זה לא מה שאתה מרגיש. באיזשהו שלב אמרתי, אני לא יכולה לעזור לו, כי לא נותנים לילד להביע את רגשותיו, ואז אנחנו לא יכולים לשחרר אותו מהרגשות, מהמקור שלהם. בתור מישהי, שאני מרגישה את עצמי בתור איזו שליחה מסוימת, התפקיד שלו בסך הכל לעזור לבן אדם שבא לקבל עזרה, להגיע אל עצמו, אל עצמו האמיתי, ולמה הוא נמצא היום איפה שהוא נמצא, מה קרה בעבר. לא יותר מזה, כי אני לא יכולה להגיד לו מה הוא חווה, ומה, למה חוויה זו וזו היא שווה למספר 10, שאני מדרגת אותה, או למספר 3. זה רק הוא יכול להגיד לי. ברגע שהוא אומר לי, אני מרגיש תסכול להרטבה, אני הולכת עם התסכול הזה. הוא נוגע במקומות מסוימות שמשחררות אותו מהפחד, מהחרדה, מהתסכול, מאי רצון לחיות, כמו שאמרנו, מלא אהבה עצמית, מדיכאונות, מכל רגשה מחשבות. זאת אומרת, עצם הלחיצה משחררת את החרדה, מהחרדה, האדם משתחרר, ובאיזשהו מקום הלחיצה הזאת, התפיחה הזאת על אותן נקודות מסוימות, היא גורמת לאדם להשתחרר מהחרדה שלו. התפיחה הזאת גם מחזירה אותו לריכוז מסוים, שמזכיר לו מה בדיוק קרה. התחושה הזאת היא שעכשיו אני מבין מה תפס אותי אז, משחרר את זה, ממיס את זה. ואז, לפעמים מה שקורה, שזה מאוד מאוד מעניין, מישהו בא עם איזושהי בעיה, ותוך התפיחות הוא פתאום מגיע בכלל לבעיה אחרת לגמרי, שהיא השורש של הבעיה, ובכלל בלי קשר לבעיה שהוא מגיע אליה. וזה מאוד מאוד מעניין. מישהו יבוא עם בעיה של, אני יודע, יש לי תסכול בעבודה שלי, ופתאום הוא מגיע לאיזה חרדה, שלא, לא שפיטרו אותו מעבודה, אבל משהו שמישהו אמר לו שלא יהיה מוצלח בעבודה הזאת בכיתה ג', אני יודעת. זה מגיע בכלל, זה מוביל אותך לכיוונים אחרים על עצמך, לגילוי העצמי שלך. אחרי שאנחנו מרוקנים את התפל, אנחנו ממלאים בחיובי. במקרה הזה, אני תמיד יודעת... למלא בחיובי זה גם הידי אמירות? כן. אני ילד טוב, אני יכול לשלוט בעצמי, אני יכול לשלוט בחלקים בגופי, אני מרוכז, הוא בונה את עצמו. אנחנו פשוט שולחים לו את המין טכניקה קלה, ויחסית פשוטה, שהוא לא מרגיש גם באיזשהו תסכול, שמי יודע מה הוא עושה. טכניקה עצמה של כמה תפיחות מסוימות, שהייתה מתופח והוא מתקדם. כשאני מסתכל כאן על כתב היד הזה, אני רוצה לראות לכם דבר מאוד מעניין. מצד אחד, בכתב היד הזה אני יכול לראות שכל הדף בתפוסה מלאה. זאת אומרת שילדה אינטליגנטית היא תפסה את השטח. אמנם זה עלה לה במאמץ, אבל היא תפסה את השטח. זאת אומרת, יש איזו תחושה של אני מוכשרת, אני בסדר. מצד אחד, החלק העליון כאן חסר. זאת אומרת, יש תחושה שאני לא בסדר. זאת אומרת, הילדה הזאת נמצאת בקרב. דימוי עצמי נמוך, דימוי עצמי לא נמוך. הילדה הזאת בעצם מגיעה אליכם לטיפול. ואני פונה אלייך, את מטפלת באומנות ואת מטפלת בילדים. וכשילדה מגיעה אלייך, איך היא מרגישה? מה, את חברה שלה, מטפלת שלה? אני מציגה את עצמי כמטפלת. אבל... אז אני מטופל, זאת אומרת. נכון. לא נעים לי. לא נעים להיות מטופל. זה לא... תראה, כשמגיע בעצם ילד לטיפול, כן. או מבוגר, זה לא שבעצם המטפל תופס את כיסא המטפל, והבן אדם השני תופס את כיסא המטופל. אין איזושהי הגדרה בסיסית. להורים יותר נוח לקרוא למקום של הטיפול חוג אומנות, או איזושהי ביקור אצל מישהו שיעזור לך ויגרום לך להרגיש יותר טוב. זה איזשהו מנגנון הגנה שהילד שלי בריא? יכול להיות, כי גם ההורים צריכים לעשות עבודה על עצמם, לקבל את הילד ולהתמודד עם הקושי, וזה חלק מהותי בהתקדמות של הילד. אבל ילד שמגיע לטיפול, אני מציגה את עצמי כמטפלת באומנות, זה מאוד תלוי מה הגיל שלו. בגילאים 8 ואילך, אז אפשר באמת לדבר על המקום של הבלבול, והמחשבות, והתסכול, והקשיים, וכל העניין של ההתמודדות. והילד באמת מבין, והרבה פעמים הוא גם משתף פעולה, כי הוא מגיע לאיזשהו מקום שהוא מבחינתו מוגן ובטוח ושמור, וסוף כל סוף הוא יכול לבטא את הקשיים שלו, ויקבלו אותו כמו שהוא. אז דווקא יש איזושהי תחושה של הקלה. הרבה פעמים אחרי תחושת הקלה גם מגיע מקום של חוסר אמון ובדיקות, אבל זה חלק מהתהליך הטיפולי.
באיזשהו שלב גם מתפתחת איזשהו סוג של חברות, שמשם בעצם הצעידה היא ביחד כדי להגיע למקום מתוקן שיעזור לילד, המקום של ההתמודדות, בעצם איזשהו ליווי של מישהו בדרך איתו. ואיך אנחנו מטפלים בבעיה של הדימוי העצמי של הילדה הזאת? דימוי עצמי שלה נמוך, אני הולכת למטפלת באומנות, אני הולכת לדוקטור ורדה, היא נותנת לי אבנים, היא נותנת לי זה, אני לא רוצה, אני רוצה להיות כמו כל הילדות. איך בעצם אנחנו יכולים להרים את הדימוי העצמי של הילד? איך ההורים בבית יכולים להרים את הדימוי העצמי של הילד? קודם כל, ההורים בבית צריכים לעשות שינוי בתפיסה. צריכים בעצם להיות מודעים ומכילים לגבי הקושי של הילד. גם מבחינת הסביבה של הבית, גם מבחינת ההתנהלות במשפחה ובבית הספר, צריכה בדרך כלל להיות התנהלות שהיא מותאמת לילד. ממקום של בעצם מטלות או משימות או קריטריונים שילד צריך לעמוד בהם, והרבה פעמים מביאים אותו לידי תסכול, את צריכה להיות איזושהי מערכת הבנה בין כל הגורמים שעובדים עם הילד. זה לא מגיע ממקום שבעצם מקלים עליו או מסרים ממנו אחריות לגבי ההתנהלות שלו. אבל עדיין ילד עם לקויות למידה צריך התייחסות קצת שונה. וזה לא אומר שהוא פחות טוב, זה לא אומר שהוא פחות אינטליגנטי, אבל זה אומר שאצלו מיומניות הלמידה שמשפיעות על תחומים רבים בחיים, הן קצת שונות מאצל כולם. כל אחד מיוחד, והוא מיוחד במקום הזה. את חברה של הילדים? במידה מסוימת, כן. במידה מסוימת, כן. כן, אני משתדלת ליצור איתם קשר כדי לבנות אמון בסיסי, כדי שהם ירגישו מספיק בטוחים ומוגנים, כדי שהם יוכלו לספר לי במידה מסוימת את הקשיים ואת הסודות שלהם, כדי שהם ירגישו פתוחים ושלא יעססו לנסות ולהתנסות. מותר לך לספר להורים את הסודות שלהם? לא כל דבר. לא כל דבר. בדרך כלל אני אומרת לילדים שאני לא מספרת. כן. אבל אם יש איזשהו סוד שבמידה מסוימת הוא מהווה קושי מאוד רציני מבחינת הילד, והוא כרוך בהתמודדות של המשפחה או בהתמודדות בבית הספר, אם יש איזשהו מחשבות שהן יותר מסוכנות וצריך לידע גם גורמים אחרים, אז זה משהו שאני מיידעת את הילד על זה, ואנחנו עושים את זה ביחד. יחד עם הסודות. אנחנו קוראים לאימא, לאבא. ופותחים את הסודות. זה כבר פותחים את הסודות. דוקטור ורדה, את יכולה לספר לי איזה סוד על איזה ילד אחד שהיה אצלך? קודם כל, שבאים אליהם ילדים, אני בדרך כלל מחנת עצמי בשם ורדה, ולא דוקטור. וזאת אחת הסיבות שאני לא רואה. את מטפלת? מה את אומרת לילד שאת? מי את? דודה ורדה. דודה ורדה, סבתא ורדה, בוא נקרא לזה. הרעיון הוא פה שבגלל שיש איזה קישור מסוים, או שזה... בוא נאמר, זו שיטה שפתאום עובדת. דוקטור זה נשמע כזה נורא גדול, נורא... לא נעים. לא נעים כזה, ביקור רפואי. אז מה את? אני אומרת להם, תגידו, את פשוט ידידה שיודעת, שיכולה אולי לעזור לך להגיע ל... זה ניסה קצת שונה מהכיוון של אריאלה. אריאלה טוענת, אריאלת בא לטיפול. כן. ממש בצורה קונקרטית, אריאלת בא לטיפול. נכון להגדיר את זה. הוא מתהליך השינוי. הילד בא לביקור. הילד בא לבקר את הדודה. כמו שהוא הולך, שיש לך איזשהו שאלה, ואתה רוצה חבר לשוחח איתו, אז אותו הדבר פה, אני פשוט חברה, אני מתחברת עם הנשמה של הילד או של האמא. אני לא חושב שהילדים הם כל כך טיפשים. אני חושב שהילדים יש להם איזושהי חוכמה, הם מרגישים שהם הולכים לטיפול. כן, אבל ללכת לטיפול, טיפול זה בא לפי דעתי מלשון אהבה. שלי היה מטפלת שהייתי ילדה קטנה והוריי הלכו לעבודה, אז היא הייתה מישהי שפשוט היה לי מקום שעזרה לי בזמן... היא הייתה בביסיטר. היא הייתה מטפלת, היא טיפלה בי, היא עזרה לי. אבל זה לא... למה את קוראת לה מטפלת? כשההורים שלך הלכו לחתונה אצל גברת שוורץ ברגנדוביץ', אז... זה בייביסיטר. אז בייביסיטר. שהורים הולכים לחתונה, שהורים... זה לא מטפלת. רגע, עכשיו אני באמת אתחיל פה לאיזה ויכוח. בייבי סיטר זה שיש בייבי בבית ויש מישהי שיושבת ושומרת עליו, לזה קוראים בייבי סיטר. יושב שומרת. מטפלת זה שמישהו שעוזר לך בדברים מסוימים. הוא מטפל בך, לא? אז לך הייתה מטפלת. כן. הייתה לי מטפלת, הוריי לא יצאו בלילות, אבל במשך היום עבדו. היה מישהו שצריך להגיש את ארוחת ערב, מישהו צריך לקפל את הבגדים, מישהו צריך להביא אותי למקומות, היא טיפלה, עזרה. אותה דמות של מטפלת בעצם, שלפעמים אנחנו חושבים שהיא קצת אולי בביסיטר, אולי קצת מקפלת את הבגדים, או עושה איזה ארוחת ערב. לפעמים יש לה איזה תפקיד שהוא קצת יותר גבוה מהתפקיד הרגיש. בסיכום הזה הייתי רוצה ככה טיפ אחד קטן מכל אחת מכם, טיפ בנושא הזה של העלאת הדימוי העצמי. הילדה הולכת לטיפול,
הילדה נמצאת בדיסלקציה, הילדה נמצאת בנושא הזה של הרטבות, דיברנו על טיפ אחד בנושא התפיחות, איזה שהם נקודה מסוים שכם לתת טיפ לכל הצופים שיושבים פה בבית, לאבא ואימא, איך להעלות את הדימוי העצמי של התינוקות של בית רבן האלה. נתחיל איתך, אריאל, טיפ קטן לדימוי, להעלאת הדימוי העצמי. אני הייתי אומרת קודם כל לעבוד מהבית. קודם כל שההורים יגיעו לאיזשהו מקום מקבל ומכיל את הילד, ולא לחשוב שהילד שלו הם איזשהו כישלון, או שיש בו איזשהו פגם. הרבה פעמים את הפחדים שלנו ואת החששות שלנו אנחנו מלבישים על הילד, וזה לא המקום הנכון. לשבת עם הילד, להסביר לו בדיוק מה הקושי שלו, איך מתמודדים עם זה, לעזור לו בעצם, לתת לו יד ולקבל אותו איכשהו. לקבל את הילד איך שהוא. אריאלה מטפלת רגשית. כן, דוקטור ורדה? אני חושבת שכל דבר שאנחנו מקבלים, הוא צריך לראות בתור מתנה. כשאנחנו רואים איזשהו דבר שנראה לנו בעייתי עם הילדים שלנו, בדרך כלל דבר שאנחנו צריכים לעבוד על עצמנו. אז ברגע שאתה רואה בבית איזושהי בעיה, יש לנו חובה מסוימת לראות לא למה זה קרה, אלא למה זה מוביל אותי בגדילה האישית שלי. ואותו דבר עם ילדים, ילד עם דימוי עצמי נמוך, חוסר אהבה עצמית, חוסר הערכה עצמית, ביקורת עצמית, צריך לראות למה זה מוביל אותי לשינוי שלי בתור הורה, שגרם להמשכיות שלי להרגיש ככה. מדהים. מדהים, אם אני מסכם את מה שאת אומרת, זאת אומרת שאני קם בלילה והילד רוצה איזשהו שוקו, אני לא צריך לבוא ולהגיד למה הילד מהיר אותי מהשינה, אלא איזה מסכן הילד שהאבא עשה כל כך דברים לא טובים שהאבא צריך לקום. זאת אומרת, האבא עכשיו צריך לקום, אני צריך לקום, כשברוך הוא החליט שאני אקום, כי אני צריך לתקן איזה משהו, כי אני צריך לעבור איזשהו תהליך, ואז רק בגלל זה, באיזשהו מקום, הילד עכשיו ער. זאת אומרת, הבעיה היא בכלל, בכלל, בכלל לא בילד, הבעיה היא באבא של הילד. כמדי שבוע אנחנו משתפים אתכם, הצופים בבית, בניתוח כתבי היד, ועכשיו יש לנו כאן צופה על קו הטלפון, שלום. שלום. לאה בת 37, זה כתב ידך, נכון? נכון. אוקיי. אז קודם כל אני יכול לראות לפי כתב היד שקודם כל את תפסת את כל הדף. אחד שבדרך כלל תופס את כל הדף, זאת אומרת שהוא מנצל את האנרגיה שיש לו. התנועה בכתב היד שלך היא תנועה מאוד מהירה ומאוד דומיננטית, מה שאומר באיזשהו מקום שאת בחורה בעלת מרץ רב. אני חושב שיש לך אנרגיה של שניים או שלושה אנשים ביחד. זה כיף לשמוע. זה כיף לשמוע? איך את מסתדרת עם כזאת כמות אנרגיה, לאה? סוג העבודה שלי אכן מתאים לתיאור של הרב. אני מבין. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה מעניינת. תגידי, את אוכלת מספיק בשר? לא, נכון. לא אוכלת מספיק בשר. אני רואה בקו שלך שיש איזה סוג מסוים של חולשה שאולי חסר קצת מוגלובין. ייתכן מאוד שהדומיננטיות שלך והמרץ שבה את מפעילה וביחד עם התזונה שהיא לא כל כך הכי נכונה, אני חושב, את אוכלת מסודר? אני משתדלת, אבל אתה צודק לגבי, הייתי צמחונית גם הרבה שנים, ועד היום חסר לי מוגלובין, זה נכון? זה טוב להיות צמחוני? זה התחיל בפן של בעלי החיים, היה לי מאוד קשה בהתחלה, אבל היום, ברוך השם, בגלל רמת המוגלובין הנמוכה, אני משתדלת לאכול יותר, אבל אתה צודק לגבי ארוחות מסודרות, נכון? אני מבין. עכשיו תראי עוד משהו שאני מאוד רואה, זה האינטואיציה שלך. הקדוש ברוך הוא חנן אותך באינטואיציה נדירה. אני חושב שאת קולטת אנשים בצורה מאוד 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 מהירה. זאת אומרת, את רואה אדם ואת קולטת אותו ממש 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 בשניות. והייתי חושב שייתכן מאוד שזה אולי קצת מפריע לחלק הזוגי שלך. מה קורה בתחום הזוגי? אני עדיין... מחפשת את האחד? לא יודעת אם הייתי מגדירה איזה מחפשת את האחד, מחפשת את השותף, לא... מחפשת את השותף, שהוא יהיה צמחוני? לא, לא, זה בסדר גמור, שיוכל בשר. אין לך בעיה לאכול איתו בשיפודי התקווה, אני... לא, בשמחה. בשמחה רבה. גם זה חלק מהעניין, שהקושי בזוגיות אולי גם פחות תיאבון, פחות דברים אחרים, יכול להיות. אני חושב שטיפ שאני הייתי יכול לתת לך, זה כיוון שאין שום ספק שהאינטואיציה שלך, הייתי אומר לך ללכת איתה. כי באמת, רמת האינטליגנציה שלך והאינטואיציה שלך היא מאוד גבוהה,
הבעיה זה שהשאיפה שלך להגיע למקום מאוד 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 עמוק בזוגיות. את מאוד רוצה להגיע לעומק, שאני חושב שהעומק הרגשי הזה לא יודע אם הוא קיים. אז מה, מה עושים? מסתפקים בפחות? אני לא יודע, דוקטור ורדה, מה עושים? אולי כותבים פחות על הדף, יהיה מקום לשני לבטא את עצמו קצת? אריאלה, מה היא תצייר? אין טיפים בעניין הזה. אין לך טיפים בעניין של לצייר אבירים על סוס לבן או דברים כאלה, אה? ממש לא. אי אפשר לטפל בנושא הרווקות בעזרת תרפיה באומנות. לא יודעת, אני לא ניסיתי. אני הייתי אומר, הייתי אומר לך דבר אחד מאוד מעניין לה. יש קבר של רבי יונתן בן עוזיאל בעמוקה. כל מי שנוסעת לשם חוזרת באוטובוס בחזרה עם חתן. היית אצל בעמוקה? כן, הייתי גם שם, הייתי בעוד קברי צדיקים. וחזרת, ואת אומרת שלא מצאת את החתן. איזה שינוי הייתה? אני אגיד לך, אני חוזר ליונתן בן עוזיאל. ביונתן בן עוזיאל, כשהיה יושב ולומד תורה, כל ציפור שהייתה עפה באוויר, מיד הייתה נשרפת. זאת אומרת, מה היה עושה רבי יונתן בן עוזיאל? שורף ציפורים. אני חושב, כדי להגיע לכמות וגובה של זוגיות מסוימת, צריך לשרוף כמה ציפורים שנמצאים בראש. זאת אומרת, כל מי שנוסעת לרבי יונתן בן עוזיאל, נוסעת ומשאירה את, וחוזרת עם הציפורים באיזשהו מקום. אני חושב שהטיפ שאני הכי הכי יכול לתת לך זה לנסות להתחבר רגשית, ואתן לך טיפ חזק. תתייעצי רק עם בן אדם אחד. בכל מה שקורה לחלק הזה של הזוגיות, כיוון שהאינטליגנציה שלך, אינטליגנציה מתפרסת, את פוגשת הרבה אנשים, מדברת עם הרבה אנשים, אם תתייעצי רק עם אדם אחד שאת מאוד סומכת עליו, דמות, חברה חכמה, דמות אחת שתלך איתך לאורך כל הדרך, אני מאמין שבתוכנית הבאה תשלחי לנו הזמנות. אני אשמח, תודה רבה. שיהיה לך בהצלחה רבה רבה רבה. תודה רבה. אנחנו בפינת האותיות, הפינה האחרונה של התוכנית של לפני שאנחנו מסיימים, אנחנו ניגע קצת באות דלת, האות דלת מסמלת משהו של דלות מסוימת. בדלת היא בנויה מענבל וכמר שיש בדלת. אם אנחנו נסתכל כאן, ידידי היקר והנכבד מר גלעד, אם נשים לב על הדלת כאן, אנחנו נראה שהדלת מאוד מאוד מקומרת. מקומרת כאדם המתגונן. אנשים שהדלת שלהם מאוד מקומרת והענבל מאוד קטן, הכימור מסמל התגוננות, הכימור מסמל הסתרה. אנחנו רואים בכתב היד הזה כימורים גדולים, זאת אומרת, ככל שישנם כימורים גדולים יותר, ככה האדם מסתיר משהו בפנים. ככל שהכימורים נמצאים באות דלד, זאת אומרת, הרגש מאוד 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 גבוה. לעומת זאת, כאשר הענבל בדלד הוא מאוד גדול, בואו ניקח למשל דוגמה את המילה בגד, אנחנו רואים כאן את הדלת הזאת, שהדלת, הענבל הוא מאוד גדול. הענבל מסמל את התחום הרגשי. זאת אומרת, כשיש באות דלת כמרון מאוד גדול, ביחד עם ענבל גדול, שני הדברים האלה ביחד נותנים הסתרה. כשהענבל גדול, ההסתרה היא הסתרה רגשית. וכשהענבל איננו ולא קיים, ההסתרה היא הסתרה יותר רציונלית. אז בואו ונהיה פתוחים. תודה רבה רבה, הייתי רוצה להגיד לכל הצוות הנפלא שנמצא ועושה פה דברים מאחורי הקלעים שאף אחד לא מכיר אותו. אבל אני פעם אחר סוף סוף אגיד לו תודה רבה. תודה רבה לכם, בני לוי, דוקטור ורדה בני לוי ואריאל לוי. תודה רבה על ההערות שלכם שהגעתם פה לאולפן. אנחנו נתראה בעזרת השם בתוכנית הבאה של יוצאים מן השורה. ועד אז נתנהג כולנו כשורה, להתראות.